אם אתם זוכרים, סיום של ההדרכה הקודמת שלי, דיברתי איתכם על גורם אחד שהוא הגורם שבתכלס בסופו של דבר משנה פה הכל. הוא בסופו של דבר גורם לנו לזה שלא, אי אפשר להמשיך לנצח עם הדבר הזה שהצומח, שבסופו של דבר הוא יתמקד במשהו אחד, וזה האדם, כמו שכבר אמרתם קודם. האדם גם על ידי ראיית צאן, גם על ידי חקלאות, גם על ידי שריפות, בעצם גורם לזה שהטבע מתחדש כל פעם מחדש. אז בואו נדבר על האנשים שהיו כאן. הראשונים שהגיעו לכאן, בני אפרים, מגיעים לנחלה שלהם, כבר אמרתי את זה בהתחלה. נחלה שלהם היא ממש כאן בנחל קנה, זה הגבול הצפוני שלה. הם מגיעים, וגם בני מנשה מגיעים לנחלה הצפונית מכאן. אני יכולה להראות לכם על המפה רגע. פחות או יותר, הנחלות האלה, האזור הזה, המרכזי של הארץ. וזה נחלה נורא גדולה, והיא נשמעת נורא טוב, ובאמת הם מגיעים לכאן, ומתואר לנו בספר יהושע שהם מגיעים. ואז הם מגיעים לנחלה, כולם נרגשים, סוף סוף קיבלו את הנחלה שלהם, וברגע שהם מגיעים, חושכות עיניהם. הם מגלים שוואלה, אי אפשר לעשות פה כלום. למה? אתם הלכתם פה עכשיו, ראיתם פה את הכמות של העצים, את הסירה קוצנית, את העצי חרוב, שטיחי אילת מסטיק. הם מגיעים לכאן והם מגלים את זה. אז הם באים ליהושע. יהושע היה משבט אפרים, והם אומרים לו, יהושע, תביא לנו נחלה יותר גדולה. אנחנו לא יכולים ככה, זה קטן מדי. ויהושע אומר, אבל תסתכלו איזה שטח ענק יש להם. ויהושע באמת אומר להם, שמו, אין מה לעשות, או שאתם כובשים עוד שטח שלכם מהעממים שיש פה, או שאתם מבריאים את היער. מה המילה ברור מזכירה לכם? מה? ברור זה מלשון בריאה, נכון מאוד. וזה בעצם מבריאים פה את היער, את היער הורסים, את היער מוציאים, אבל זה בשביל מטרה אחת, והיא לברוא פה משהו חדש. מה זה הדבר החדש הזה שבוראים דווקא פה? אז נכון, צריך בתים, נכון, צריך דברים, אבל קודם כל, לפני הכל צריך חקלאות. האדם בעבר הוא חקלאי, מכין את האוכל שלו בעצמו, ולכן צריך חקלאות. והחקלאות העיקרית בשומרון היא גפן. למה גפן? גם בנבואת ירמיהו כתוב עוד תיתי כרמים בערי שומרון, נטו כרמים, נטלו, נוטרים וחיללו. בעצם הגפן היא החקלאות המרכזית פה. ולמה היא החקלאות המרכזית פה? כי האזור כאן הוא אידיאלי לגידול של גפנים. למה הוא אידיאלי? קודם כל, יש לי פה גובה. גפן, בעיקר גפן שרוצים שהיא תשמש ליין, לא גפן למאכל. היא צריכה אזור גבוה, היא צריכה לקבל מכות קור כדי שתוכל לגדול כמו שצריך. מעבר לזה, גפן, היא גם צריכה להיות מתוקה, נכון? גפנים מאוד מאוד מתוקות. וככל שעולים בגובה, לשיא הגובה של ההר, הגפנים קצת פחות מתוקות. עכשיו סתם ככה אני רוצה... תראו, גם היום הגפנים בשומרון תופסים ענף מאוד מאוד מרכזי. הנה אפשר לראות פה, היין ניצח את החרם. בעצם היינות של יקב עופרה ויקב פסגות זכרו ממש במקומות הראשונים בתחרות בין עולמית של יין. באמת, כי... מה? של רחלים גם מעולה, נכון. זה פשוט הידיעה של פסגות ועופרה, גם של רחלים מדהים. ובאמת, גידלו את היין הזה, ובגלל שהטעימה הייתה בעיניים עצומות, הוחלט פה אחד שאלו היינו טובים ביותר שמיוצרים ממש פה. אבל הגובה שלהם, אם תשימו לב, הוא קצת יותר גבוה מהגובה שלנו פה. אני אומרת לכם שהיו כאן ענבים, ממש איפה שאנחנו. והגובה של הכרמים פה הם באזור עופרה, אזור 800-900 מטרים. והסיבה לזה היא שככל שעולים בגובה, ככל שהגפן גבוהה יותר, יש בה פחות סוכר. הגפן צריכה את הסוכר כדי להיות מתוקה. אז היום אנחנו חכמים, היום יש לנו טכנולוגיה, כימיה, אפשר להכניס סוכר לגפן, להזריק גלוקוז. אבל בעבר אי אפשר היה, ולכן המקום העיקרי שבו מגדלים גפנים, זה ממש כאן. זוכרים את הכפר שהראיתי לכם? הכפר? קרבת בני חסן, אמרתי לכם, הקרוטים והתולים אלפא ליין, את היין הכי טוב, היין הכי משובח, היו מביאים לבית המקדש? ממש מכאן, קרבת בני חסן, קרבת בני זידי, לידה, ליד בדואל, מי שמכיר, יש שם עוד אחת מהקרבות, התולים מאמינים שזה טולקרם, אחר כך הוא אומר שני להם, זה בית רימה, ובית לבן, בית לבן זה ממש ליד היישוב בית אריה, ובעצם יוצא לנו תמונה שכל האזור פה זה אזור שאידיאלי מאוד
לגידול של יין. כל האזור הזה של הר המלך, וזה החקלאות העיקרית כאן. וגם הגפן, יותר מזה, היא מאוד מאוד חזקה. בפירוש לבן פורת יוסף, אומרים כמו גפן, שהיא נראית, ראיתם גפן? היא נראית, נכון, היא לא נראית הצמח הכי חזק, העץ הכי חזק. היא קצת ענפים דקים, שורשים לא מאוד עמוקים. אבל היא משברת שיני סלע, היא יכולה לחדור ממש לתוך הסלע, לתוך הסדקים, לפורר אותו. והיא מטפסת על כל אילנות סרק, זה אומר שאם יש לי אילנה, הגפן יכולה לטפס מעליו, בסופו של דבר, בקרב הזה שהצמח היא מנצחת. ובאמת, זה מדהים. ומצאו כאן עוד משהו, ממש 500 מטרים מכאן. אנחנו כרגע בוואדי משטחי, בוואדי ממש מקביל לכאן, מצאו את הדבר הזה. במקום הזה נקרא קצר מנצור. מישהו, הייתם? מגניב. רגע. ממש 500 מטרים לפה. לא. זה בוואדי המקביל אלינו, זה לא בוואדי הזה. מה בני חסן? ירדנו מקום בני חסן. כן. לכיוון, נכון. זה לכיוון בני חסן. עכשיו, זה הדבר הזה, מישהו יכול לדעת, לשער מה זה? שומרה. נערת קבורה. אז האמת ששומרה זה הכי קרוב, אבל זה דבר, בעצם טכנולוגיה. אני מצטערת, פשוט שכחתי להוציא את זה קודם, אז אנחנו נוציא עכשיו. והשומרה הזו, זה לא שומרה, זה מגדל אחר, טכנולוגיה אחרת, טכנולוגיה חדשה, פעם הראשונה שהיא מוזכרת, זה בספר ישעיהו. הוא מספר ככה, כרם הייתה לי ידידי, בקרן בן שמן. ואז הוא מתאר מה אותו אדם עשה בקרם. ואחד מהדברים שהוא מתאר בהם, ויתהו סורק באיבן מגדל בתוכו. מה זה המגדל הזה? המגדל הזה, זה המגדל הזה פה שאתם רואים. והוא לא משמש לשמירה, בניגוד למה שהיינו יכולים לחשוב, בניגוד לשומרות שאפשר לראות בהרבה מאוד מקומות בארץ. זה מגדל אחר, זה נקרא מגדל שדה. והמטרה שלו היא לשמור על הענבים. כי ברגע שקוטפים ענב, הוא מתחיל תהליך של תסיסה, וככל שיותר חם, התסיסה יותר מהירה. ואמרתי לכם, הכל פה על הענבים, תדמיינו שכל מה שאתם רואים עכשיו, הכל מלא בקרמים, מלא בגתות, וצריך לחכות. אם כל הכפר בוצר את הענבים שלו ביחד, ורוצה להגיע עכשיו לגת להכין יין מהענבים, יש שם תור. הוא חייב לשמור על הענבים שלו איפשהו. ואיפה הוא יעשה את זה? הוא יעשה את זה במגדל הזה. המגדל הזה שומר על טמפרטורה קבועה של באזור ה-16-18 מעלות, ושם הוא שומר. עכשיו, התגלו מגדלים כאלה בעיקרון, מאזור מודיעין עד אזור הגליל, אבל הרוב המוחלט של המגדלים האלה, ואני אומרת כאלף מגדלים, לפחות שרידים שהם התגלו ממש במקטע הקטן הזה, בריבוע הקטן של אזור שנקרא הר המלך, אזור דרום מערב השומרון. מה? סוג של יקב, נכון. בדיוק, סוג של יקב. עכשיו, אחרי שהמגדלים האלה מוקמים, הם מתוארכים לחשוף תקופת ימי בית שני, תקופת החשמונאים, ואמרתי לכם, מגיעים לפה גם הביזנטים, כמו שאמרתי, גם הביזנטים ישבו פה, והם מחליטים על משהו קצת אחר. הם אומרים, במקום לבנות את המגדלים האלה, שכמו שראיתם די קשה לבנות אותם, זה משהו רציני, בעיקר לאז. הם אומרים, אנחנו, במקום לבנות עוד מגדלים כדי לשמור על היין, אולי פשוט נבנה עוד גתות. והם בונים את מה שנקרא את גתות הקדם. הם בונים את הגתות המטורפות האלה, ואז מה שאפשר לראות פה, זה את התוצאה. היה לנו הרבה מגדלי שמירה, ואז החליטו לשנות טכנולוגיה ולבנות פשוט עוד גתות, ויהיה באמת פחות צריך לשמר את הענבים. אבל אני עכשיו מדברת איתכם, יין, גפן, ענבים, אבל תגידו, כאילו, מישהו פה רואה ענבים? או שרק אני לא רואה? יפה. טוב, אז באמת אין פה יותר ענבים. למה? כשהמוסלמים מגיעים לכאן, המוסלמים לא אוסרים על שתיית אלכוהול. עכשיו, יש האמת, אני שמעתי מקור מעניין שאומר שהסיבה לזה שהם אוסרים על שתיית אלכוהול זה לא כי הם אוסרים על שתיית אלכוהול, אלא כי היה איזה יהודים באזור יותר גב ההר של השומרון שהם התפרנסו מייצור של איזה משקה אלכוהולי, מתמרים אם אני לא טועה, והם בעצם אותם יהודים היו מוכרים את המשקה הזה, מתפרנסים ממנו, והערבים המוסלמים לא כל כך אהבו את זה, אז מה הם עשו? פשוט מאוד, אסרו על שתיית אלכוהול, אסור לאף אחד לשתות אלכוהול, ככה אנחנו פוגעים בפרנסה שלהם. ואסור שתיית אלכוהול. ולכן ב-638 הספירה, הערבים מגיעים לכאן, המוסלמים מגיעים לכאן, מתחילים לברא את הגפנים.
מעיפים את כל הגפנים מכאן ונותנים במקומה משהו חדש. בעיקר זיתים. עכשיו, קצת על הזית הוא גם מאוחר יותר, התקופה העות'מאנית. יש הרבה נטייה של זיתים, כי זית הוא עץ שלא דורש הרבה גידול, לא דורש הרבה מים. ולכן אתה יכול לנטוע זיתים, ברגע שהם כבר גדלו, אתה צריך פחות להשקיע. והחוק העות'מאני אמר ככה, אם יש קרקע שאין בה שום דבר, והיא לא שייכת לאף אחד, ואתה מטפח שם ומגדל שם משהו במשך 10 שנים, הקרקע הזו הופכת להיות שלך. אבל יש גם את הכיוון ההפוך. אם אתה, יש לך קרקע, ו3 שנים אתה לא מגדל בה כלום, היא הופכת להיות של השלטון. והאינטרס של העות'מאנים בזה הוא באמת להרוויח כסף, גם ממיסים מהקרקע, גם בעצם להרוויח קרקע. וזה מה שהם עושים, זה עוד אחת מהסיבות לזיתים פה. עכשיו קצת על התקופה, מי שיודע איזה ימים אנחנו, חוץ מיום העצמאות שזה, כמובן... למה הם איזו אופרטית? מה שאותו מרוויח מזה שהם מפסיקים לגדל? הוא מרוויח קרקע, הוא יכול למכור אותה. למה הם עזבים את הגפנים? הם אסור להם אלכוהול. נכון, אז למה הם יגדלו זיתים? למה הם יגדלו זיתים? כי זה עץ שקל לגידול, הוא משמש להרבה מאוד דברים, הוא משמש גם ליין, גם לאור, גם לחומר בעירה, זה עץ מאוד משתלם וגם קל לגדל אותו. אוקיי, אבל באיזה תקופה אנחנו עכשיו? בשנה? ספירת העומר, נכון. אומרים שהימים האלה, הימים של ספירת העומר, זה הימים הכי קשים לחקלאים, ימי חרדה לחקלאים. למה? כי המזג האוויר בימים האלה לא כל כך יציב. יש פעם רוחות מצפון, פעם רוחות מדרום, קצת שמש, קצת פחות שמש, נגיד היום יצא לנו אחלה יום, אבל בעיקרון, תקופה מאוד משתנה. אחרי ספירת העומר, הכל מתייצב מחדש, והחקלאים יכולים לנשום לרווחה ולומר, הנה עברנו את התקופה הבעייתית. אבל למה זה כל כך קריטי? אומרים ככה, רוח צפונית יפה לחיטים, בשעה שהם בשליש וקשה לזיתים. ורוח דרומית יפה לזיתים, קשה לחיטים ויפה לזיתים. וזה בעצם אומר שיש לי פה מין קרב כזה, מין ניגוד אינטרסים. החיטה, כדי להבשיל, היא צריכה רוח מכיוון צפון, זה הרוח שעוזרת לה. אבל מצד שני, הרוח הזו מזיקה לזית, בשעה שהוא חונת את הפרי שמבשיל, והפרי מבשיל. במקביל, רוח הפוכה, רוח דרומית, היא פוגעת בחיטה, אבל מצד שני, היא מאוד מועילה לזית. ולכן, אם יש לי חקלאי שיש לו חיטה וזית, הוא ממש פוחד. אם יש לי הרבה רוח צפונית בתקופה הזו, המטעים של הזית שלו יערסו, והוא יפסיד מזה. במקביל, אם יש לי רוח דרומית, המטעים של החיטה יערסו. ולכן צריך למצוא פה איזשהו איזון. איזשהו איזון בין החיטה ליין, בין החיטה לזית. ורק אחרי שהזמן הזה עובר, אפשר לנשום לרווחה ולומר, הנה, זה היבולים של השנה. עכשיו, אמרתי לכם כבר, נחזור רגע לנושא ההתחלתי שלנו, אמרנו, האדם מנצח את הטבע, הוא מברא את הטבע. אני רוצה לשאול אתכם, עד כמה? עד כמה האדם, כרגע אנחנו רואים פה טבע, כי כבר אין פה במקום הספציפי הזה התיישבות, אבל עד כמה על האדם להתערב בטבע? עד כמה לקחת את החורש שקיים פה ולהקים משהו חדש? אין סופי. זהו, אז יש מדרש תנחומה, מתואר רבי עקיבא וטחוטנס, אם אני אומרת נכון, טורונטס, כן. איזה גוי אחד. והוא שואל אותו, תגיד לי, הוא שואל את רבי עקיבא, תגיד לי, איזה מעשים יותר טובים, של האדם או של אלוהים? רבי עקיבא אומר לו, של האדם. למה? כי תסתכלו רגע, אם יש לי לחם ויש לי חיטה, מה הדבר היותר יפה, מה הדבר היותר טוב? לחם, נכון מאוד. ולחם הוא מעשה של האדם, זה אומר שהקדוש ברוך הוא רצה של האדם יהיה חלק בבריאה של הטבע, בשיפור של הטבע, ולכן הוא לא בנה אותו מושלם, הוא בנה אותו כמקום שאפשר לשפר. אבל עדיין, עד כמה להתערב בטבע? נשארנו עם אותה שאלה. אז הרב קוק, בספרו עניה, מביא רעיון, והרב אומר ככה, אם ההתערבות בטבע תורמת גם לאדם בפני עצמו, וגם לדורות אחריו, זו התערבות שהיא מוצדקת, התערבות שהיא טובה, בעצם משהו שמשפר ומשדרג את העולם שלנו. עכשיו אנחנו, יש פה נקבת מים די יפה, אנחנו פה בעין אל משטחי. עין אל משטחי זה הבדי, בעצם קראו לשם המעיין פה, שככל הנראה היו מאבדים פה אורות במכשיר הזה שם שראיתם קודם, שני ריבועים מוזרים, שהם לא גת, היו מאבדים פה אורות, ובגלל השיטוח הזה של האורות, אז זה השם של המקום, עין אל משטחי, ואדי אל משטחי. ומי שרוצה יכול להיכנס שם, יש שם נקבה של בערך 50 מטרים, אתם יכולים להיכנס לראות, ואנחנו נמשיך נעלה למעלה, ליישוב חוות יאיר.
שהוא יישוב מרשים כי הוא מנסה לשמר גם את הטבע פה. הוא גדל ממש בתוך החורש, למי שראה אותו מלמעלה, הוא מאוד מפוזר, מאוד חלק מהמקום. לפני שאנחנו ממשיכים, תנו כבר מחיאות כפיים. זה מסמן לנו שאתה בדרך לאטרקציה. אתם הולכים בשבילים, תראו דבר כזה, לעזוב, להגיע לאטרקציה, לא? באמת שכחתי להזכיר, תודה. בבקשה. היה סימן צהוב. לא. היה סימן שכוכר, אנחנו נראה אותו עכשיו. היה ריק, אבל נעשה לה, היה סימן צהוב. אנחנו עולים למטה. אין צהוב, אין סימון צהוב בר. יעקב זה לאומגה, זה לאומגה. מי שצבע את זה בכתום כנראה בכלל. לא אבא. מה זה מטר? כמה זה מטר? זה ככה, זה מכאן בערך עד לכאן. זה פיצקי, זה היה מכאן עד לכאן. עד אליו. אז זוזי, אני אעשה את זה. אמרתי לך את זה, קצר, אפשר אפילו עם חושר, אבל אני מבחינת ללכת לבד. בוא תסביר לי פה, מה זה הדברים האלה? זה אני לא יודע להסביר, אבל פה זה אני כבר. פה רואים שגם שם יש יציאה. זה הנקבע. אתה נקבע מפה את זה עכשיו? אומרים שככה, לא יודע.